26 ל-6, יצאנו לפני עלות השחר. קר, אנחנו עושים עכשיו שעה 5:30, אני אעשה פה זום, אופה הנה, נא ניתן לראות את ה-GPS. 10 שעות ו-17 דקות. עוד לא רואים את זה, אין חדות, אופה. תתקרב מהידיים, תתקרב מהידיים. קשה. הנה, ניתן לראות 10 ו-16. כן, תגובות. קודם כל, תודה רבה לאמא של ויינר על העוגיות המדהימות האלה שפותחות את הבוקר. ואת הצהריים ואת הערב. תודה ויינר אימא. פאדל? אני חושב שגם אין שיר מתאים יותר מאשר שיר הזה. לא רואים כלום. אוקיי. נהייתי בנחם. חרסקופ. והידיים שלי לא מרגיעות. אנחנו בחרסקופ. זה עיירה של חרסק. פלפר, ניפגש עוד 10 שעות. עוד 10 שעות. נדבר בגבול. יאללה ביי.